טריקים נוספים במדפסת המדבקות החדשה. בבקשה. טוב, אז לפני איזה חודש פרסמתי לכם את המדפסת הזאת, מדפסת קטלנית ביותר, הרבה אנשים קנו אותה, ואני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים. כמו למשל, שמחלי הדיו לעולם לא נגמרים, פשוט כי הם לא קיימים, זה מדפסת טרמית. כמו בקבלות, בסופר, עובדת על חום. תראו, החום מייצר את ההדפס, זה לא לכלוך, זה הדפס. כל מה שצריך זה להחליף סרטים. אפרופו סרטים, יש כל מיני סוגים. יש אדומים, יש צבעוניים, זה לפיצקי שלי המתוקה, יש כפכפים, ומה שיפה, שאיך שמחליפים את הסרט, המכונה מזהה אותו אוטומט. תראו את הגודל ואת הצבע. עכשיו אני אדפיס על השרוף, שקוף. וואלה, השקוף צבע ממש יפה. איכות ההדפסה גבוהה ביותר, השחור חזק, לא נשרד. רוצים כמויות, אפשר לעלות טבלת אקסל עד 2000 שורות. לשמור את הטבלה במכשיר, את כל ההגדרות להגדיר, ממש בכלילות אפשר להדפיס פה איזה 2000 מדבקות מטבלה, ואיזה יופי. אפשר גם להדפיס ממחשב. היי, אני מחשב. אל תתלהב. הסרט הסטנדרטי הוא בגודל 50x30 מילימטר, אבל יש סרט בגודל 50x80 מילימטר. סרט ענק. סדר את הברדק. ועם העיצוב הרטרו, יש גם צבעים יפים. לי יש כבר את האדום שראיתם, וזה חדש, ירוק. אשכרה הפועל ומכבי. מי שרוצה יכול להיכנס לאתר שלי, בתוך קישורים למוצרים. שמתי לכם קישורים למדפסת מדבקות, לכל הסרטים, גדולים, קטנים, צבעוניים. תראו, יש אפילו חדש בצהוב, יעני בתר. אם אהבתם את התוכן, אז תעקבו כדי לא לפספס סרטונים עתידיים. זה פרקטי, זזתי.